אם בתוך רגע אנחנו יכולים להתאחד, וחילונים, וחרדים, ופיקוד העורף, וכל הרשויות בעצם מתאחדים יחד למטרה אחת, ולא רואים בעיניים, פשוט לא רואים. ולא מעניין איך אתה נראה, ומה אתה אומר, ומה הדעות הפוליטיות. אז בי פשוט עלה קול, שאנחנו שומעים אותו הרבה היום, אין מבחינתי יותר ימין ושמאל. אין. יש רק דבר אחד, כולנו יהודים. וזה מה שאני חושבת התעורר אצל הרבה מאיתנו, אגב, אני לא היחידה מהצוותים. אני מרגישה שהנשמה היהודית שלי התעוררה. אי אפשר לתפוס הרי שלפני 3 חודשים רבנו. לא רק רבנו, יכולנו, אני אגיד את זה בצורה אולי קצת קיצונית, יכולנו במרכאות להרוג אחד את השני, והיום אנחנו מוכנים למות אחד בשביל השני. אז המהפך הזה הוא כבר בפני עצמו נס בעיניי, ויכולים להתווכח איתי אנשים, אבל אני יודעת שזה מה שאני רואה, וזאת הפרשנות שאני בוחרת לתת. וכשמדליקים את האור, אז מצד אחד נכנס מלא אור,